היום נמשיך בעזרת השם את השיעור במסילת ישרים, פרק ראשון. אומר רבינו הרמח"ל, כללו של דבר, זה המשך למה שהוא אמר במוקדם, מה שדיברנו בשיעור הקודם, כללו של דבר האדם לא נברא בעבור מצבו בעולם הזה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא ברא כזה אדם יקר, משוכלל, עם דעות, חוכמות, פלוס הנשמה שבקרבו שהיא קדושה וטהורה בשביל האינטרסים של העולם הזה. אלא בעבור מצבו בעולם הבא. הבריאה העיקרית היא בשביל העולם הבא. זאת אומרת, כאן אנחנו בפרוזדור, מתכוננים, זה היום השישי, והעולם הבא זה יום השבת, יום שכולו טוב. אנחנו מכינים את הצידה, את הזכויות להיות בעולם הבא. אלא שמצבו בעולם הזה הוא אמצעי למצבו בעולם הבא. הוא מכשיר, אמצעי. דרכו אנחנו עוברים לעולם הבא. שהוא תכליתו. עולם הבא זה התכלית שלנו, של בריאת האדם בעולם הזה, לצורך העולם הבא. על כן, תמצא מאמרי חז"ל רבים, הרבה מאמרי חז"ל, כולם בסגנון אחד. מדמים את העולם הזה למקום וזמן ההכנה, ואת העולם הבא למקום המנוחה והאכילת המוכן כבר. כאן זה מקום ההכנה, שם זה מקום הקבלת שכר, המנוחה וההנאה. והוא מה שאמרו ז"ל באבות. העולם הזה דומה לפרוזדור, שהוא הזכיר את זה מקודם. וכן מדרש אחר, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. היום אנחנו עושים מצוות ולא מקבלים היום את השכר. השכר הוא מחר, זאת אומרת בעתיד, לעולם הבא. השכר שאנחנו מקבלים בעולם הזה, זה לא שכר של המצווה, אלא הקדוש ברוך הוא נותן לנו דמי השתתפות, עזרה לעשיית מצוות. הוא נותן לנו קצת חיים טובים, חיים מאושרים, בריאות, הצלחה, כדי שיהיה לנו כוחות להמשיך לעשות מצוות. אבל זה לא כשכר על המצווה. שכר על המצווה הוא מקומו בעולם הבא. עוד אמרו חז"ל בעירובין, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, מי שטרח בעולם הזה, שזה כמו מבחינת יום השישי ערב שבת, יאכל בעולם הבא, יקבל את השכר בשבת. או העולם הזה דומה ליבשה שמכינים, והעולם הבא לים, שם כבר אין אפשרות להכין, אין לך אפשרות לטחון קמח, אין לך את כל המכשירים שיש לך בעולם הזה. או לשתול זרעים, לגדל פירות, לגדל תבואה. וכן, רבים על זה הדרך, אותו מהלך, שהעולם הזה הוא זמני, הוא פרוזדור, הוא יום השישי, הוא היבשה, והעולם הבא הוא התכלית, התוצאות, הטרקלין, השבת והים, שכבר אין אפשרות לערוך ולעשות עוד מצוות. כאן הרמח"ל אומר, ותראה באמת, אם אחד ירצה להתווכח, לא, אני חושב שהעולם הזה יש בו תכלית עצומה, לייצר, לבנות, לעשות חסד, זה התכלית, פה התכלית. כאן הרמח"ל מתעמת איתו, מתווכח איתו. כבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת האדם הוא למצבו בעולם הזה. אדם בעל שכל לא יחשוב כך. מדוע? כי מה הם חיי האדם בעולם הזה? איפה יש חיים בבחינת הנאה של חיים? מי הוא ששמח ושלב ממש בעולם הזה? זאת אומרת, יכול להיות שהיום אתה שלב, אולי מחר אתה לא שלב. מי הוא האדם שיכול לומר, אני שמח ושלב ממש בעולם הזה? בלי כאבי שיניים, בלי כאבי בטן, בלי קופת חולים, בלי בעיות כלכליות, בלי בעיות חברתיות, בלי בעיות ביטחוניות. מי יכול להגיד את זה? מי שגר בארצות הברית, יש שם שוד, לחץ, בעיות חברתיות, אדם לא מסתדר עם אשתו שם בארצות הברית. צרפת, עיר שיש בה הרבה בעיות. איזה אדם, מדינות ערב, הם חיים בהנאה? איזה אדם, מאיזה מדינה שהיא יוכל להגיד, אני שמח ושלב ממש בעולם הזה. אין כזה דבר. ימי שנותינו בהם בעולם הזה 70 שנה בסך הכל.
ואם בגבורות הוא זכה קצת יותר, 80 שנה. ורהובם, אומר תהילים, דוד המלך בתהילים, רהובם עמל ואבן. רובם עשויים בזמנים לא טובים. ולכן, מוסיף הרמח"ל, בכמה מיני צער וחולאים ומכאובים וטרדות. צער שמצערים אותו. חולאים, שיש לו חולאים בגוף. מכאובים, טרדות. מטרידים אותו אנשים, חברים. ואחר כל זאת, המוות. כל הדברים האלו, בשביל זה נברא האדם לפה, ירד לעולם הזה בשביל לסבול. 1 מיני 1000 לא יימצא שירבה העולם לא הנאות ושלווה אמיתית. 1 מיני 1000 לא יימצא. וגם הוא, האחד הזה שחושב שהוא זכה, אילו יגיע ל100 שנה, אם הוא יגיע לגיל, כבר עבר ובטל מן העולם. הוא כבר מחוסר דעה, מחוסר חיוניות, מחוסר שמחה. משה רבנו זכה שעד גיל 120 לא קעתה עינו ולא נס לחו. היה חי, שמח, קיים, יודע שהוא מייצר מצוות, מעשים טובים, דבקות בשם, הרבצת תורה בעם ישראל, עשיית חסד. זה משה רבנו. גם משה רבנו היו לו טרדות, אבל הוא יודע איך לקבל אותם כחלק מעבודת השם. הטרדה באה שאני אעבוד את השם עם אותה טרדה. זאת אומרת, הוא לוקח את זה כסולם לעבודת השם. ולא עוד, אלא אם תכלית בריאת האדם היה לצורך העולם הזה. לא היה צריך נשמה כל כך גבוהה, שהיא גדולה אפילו יותר מן המלאכים, הנשמה שיש לכל אחד מאיתנו. העוצמה שלה יותר מהמלאכים. למעשה, אדם לא משתמש בנשמה בצורה מוגברת, כי היא מכוסה בגוף. גוף אחור. אחרי חטא האדם הראשון, הגוף הוא אחור. כביכול מטונף באיזשהו רוע. שהרוע הזה ייפסד כשאדם שוכב בקבר, הרוע הזה נפסד, ואז הנשמה פורחת לעולם הנשמות, שם היא מתפתחת מהכלא שהייתה נצורה בו, בהיותה בתוך הבן אדם, בתוך הנרתיק, כמו שאומרים המפרשים. כל שכן שהיא, הנשמה, אם תשאל את הנשמה, טוב לך בתוך גוף האדם? אינה מוצאה שום נחת רוח בכל ינוגע זה העולם. היא לא נהנית, הנשמה לא נהנית. הוא מה שלימדונו חז"ל במדרש קהלת. וגם הנפש לא תמלא. הנשמה לא מרוצה מעסקי העולם הזה. הנשמה מרוצה מעסקי העולם הבא. ממצוות זה נותן לה את הכוחות. הכוחות לא באים לידי ביטוי עד שהיא תעבור לעולם הנשמות, שאז היא תתפתח מהכלא שלה, ואז היא תהיה בגודל הטבעי שלה, כפי שאותו אדם עשה מצוות, וגידל וקידש ורומם את נשמתו. הוא מה שלימדונו ז"ל, הנפש לא תמלא משל, למה הדבר דומה לעירוני. אדם, איש עירוני, אדם חכם, שנשא בת מלך. אדם מהעיר הפשוטה מגיע לארמון של המלך. ארמון זה משהו יוקרתי מאוד. אם יביא לה כל מה שבעולם, אינם חשובים לה כלום. הוא יקנה לה איזה תכשיט. לבת מלך יש הכל. כל תכשיט שתקנה לה כאן, יש לה שם כפלי כפליים. שהיא בת מלך ככה נפש. היא לא הבאת לה כל מעדני עולם, אינם כלום לה. הנשמה לא מחפשת את המעדנים, זה הגוף מחפש. הנשמה לא מחפשת מעדנים. למה? כי הנשמה מן העליונים. חוצבה מכיסא הכבוד, ממקום הנשמות. כך אמרו זיכרונם לברכה, על כוחך אתה נוצר, ועל כוחך אתה נולד. זה קשה לנשמה לרדת לעולם הזה. כי אין הנשמה אוהבת העולם הזה כלל, אלא אדרבה מואסת בו. אם כן, ודאי לא היה הבורא יתברך, בריאה לתכלית שהוא נגד חוקה של אותה נשמה ונמאס ממנה. הקדוש ברוך הוא לא היה כופה אותה לרדת לעולם הזה בשביל לסבול. מה שהקדוש ברוך הוא הוריד את הנשמה מגבהי מרומים לתוך הגוף כדי שהיא תעזור לגוף, לנו,
על פי התורה לקיים את המצוות, וכך היא תעלה זכה יותר על ידי המצוות שהיא עשתה, היא מקבלת את הכוחות חדשים שיש לה, והיא עולה למעלה בעוצמה יותר גדולה. אלא, בריאתו של האדם למצבו בעולם הבא, ועל כן ניתנה בו נשמה זאת, כי לה ראוי לעבוד, ובה בנשמה יוכל האדם לקבל שכר במקומו וזבנו בעולם הבא. שלא יהיה דבר נמאס לנשמתו כעולם הזה. זאת אומרת, כשהוא יזדכך בעולם הזה יקיים מצוות, הנשמה מקבלת עוצמה, שאיתה הוא משתמש בעולם הבא, איתה הוא נהנה ומגיע לדבקות בעולם הבא. אדרבה, נאה ונחמד ממנה הזכויות שיהיה לה בעולם הבא. וזה פשוט. המסילת ישרים ממשיך עוד משהו, אבל אנחנו אולי נקרא כמה הערות על הדברים הללו. כשהמסילת ישרים שואל, מי הוא ששמח ושלב ממש בעולם הזה? בכמה מיני צער, חולאים ומכאיבים וטרדות, ואחר כל זאת, המוות. המסילת ישרים כותב, היצר מפתה את לב האדם לשאוף לחיי העולם הזה ותענוגיו. היצר אומר לך, כאן יש הנאה. אבל אם אדם יבחן את ההנאות שלו, יראה שההנאות האלה הן עם הרבה טרחה, עם הרבה השקעה, תוצאות זמניות מועטות. אדם בשביל ההנאה משקיע, עובד, טורח, יגע, סובל, מצטער, ורואה שהן שוליות ותפלות לצערו. וחז"ל אמרו במשל חוכמתם, איזה הוא עשיר? לא כתוב שם כסף. שמח בחלקו, שמח במה שיש לו. זה עשיר. עשיר שיש לו הרבה כסף והוא לא שמח במה שיש לו. אין זה עשיר. כי העשיר הגדול ביותר, אם אינו מסתפק ושמח בחלקו, הוא מתאמץ להרבות את הונו, טורח כל ימיו בקניית אבלי עולם הזה, ובסוף אוסף עמו רוח, כלום. כי לא במותו ייקח הכל. הרי שאין לו שמחה. הוא כל הזמן משתדל להוסיף ולהגיע לגבהים, וכשהוא לא מגיע, הוא בצער, הוא בלחץ. הוא לא ברוגע, הוא לא בשמחה. אך השמח בחלקו, עושר נסוך עליו. גם כשהוא עשיר ואפילו בזמן שהוא עני. למה? כי הוא אומר, זה מה שהשם נתן לי. תודה. מה שחסר לי, זה מהשמיים נגזר עליי ככפרת עוונות. זה לא נצרך לי. הרי לנו, שכל הנאות העולם הזה חולפות הן. הטרדות, הצער, הסובב אותם, יותר מתוך ההנאות. היא ראייתו של רבנו הרמח"ל להגדיר לנו את מצבנו בעולם הזה. אין מי שמשיג הנאות מושלמות בזה העולם. ואם לשם כך נברא האדם, לשם חוסר הנאה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא הטריח את הבריאה, את הנשמות, לרדת בשביל לא לענות. אין תכלית כוונתו יתברך באדם נשלמת, אלא אם כן המצוות שהוא יעשה, ויקח אותם איתו לעולם הבא. רבנו במסילת ישרים השני, דרך ויכוח, כותב, אילולא הייתה הכוונה בבריאת האדם שיהיה נהנה בטובת העולם הזה, נמצאת הכוונה העליונה מבוטלת, כי כוונת השם שנהנה, ואנחנו לא נהנים בעולם הזה, כי מי הוא נהנה בעולם הזה בכלל? 70 שנה, צער, מכאובים, טרדות. אם כן, ודאי הפועל העליון הוא יוצא צודק ונכון, כשהצורך הוא עולם הבא, ששם יש את התכלית האמיתית. מהי הנשמה הגבוהה שהרמח"ל כותב שהיא גבוהה מן המלאכים? בספר דרך עץ חיים הרמח"ל יש לו הקדמה שקוראים לזה דרך עץ חיים. הוא כותב כך, תתחיל לדרוש בנבראים, תחפש, תשאל אחד אחד, כל מי שנברא. מי הוא העיקרי? הדומם, השולחן, האבנים, הם העיקרי בבריאה. הצומח, העצים, אולי הם נהנים.
האקליפטוס שעומד פה, עץ תפוזים שעומד פה, הם נהנים בעולם הזה. או החי, הכלבים, הבהמות, או אולי האדם. להם, לכל מה שהזכרנו, הדומם, צומח וחי, אין להם שום הנאות, אין להם שכל, אין להם הבנה. נמצא שנשארים לנו רק מי יכול לענות? בני האדם והמלאכים. נו, אז מי חשוב יותר, מלאכים או בני אדם? כשתדרוש על ענייניהם, תמצא להיות בן אדם עיקר, והמלאכים תפלים להם. אם אתה צדיק, כתוב בשולחן ערוך, כשאדם נכנס להתפנות בשירותים, מלווים אותו שני מלאכים, והוא אומר להם, התכבדו מכובדים שאתם מחכים לי בחוץ. אומר השולחן ערוך כיום לא נהוג לומר את זה, כי אנחנו לא מחזיקים את עצמנו צדיקים שילוו אותנו שני מלאכים. אבל הבריאה הרגילה, כל אדם מלווה ממלאכים. כל אדם נכנס הביתה בשבת, מלווים אותו גדוד של מלאכים, והוא אומר להם שלום עליכם, מלאכי השלום, שלום עליכם, מלאכי השרת. אם כן, המלאכים תפלים לאדם, מדוע? זה הסוד שפירש אותו דוד המלך. אדוני אדוננו, מאדיר שמך בכל הארץ, אשר תנה אותך על השמיים. המלאכים ביקשו מהקדוש ברוך הוא, תן את התורה לנו, למלאכים. הוא ידע עניין על אמיתו, דוד. איך שהקדוש ברוך הוא מקבל כוח ממעשה בני האדם, על ידי מצוותיהם ומעשיהם הטובים. לפעול טובה עמהם בזכויות שאנחנו עושים כאן, הקדוש ברוך הוא משפיע טובה על העולם. וזה סוד תנו עוז לאלוהים. גם משה רבנו אמר, צור ילדך תשי. הקדוש ברוך הוא שהוא צור, שהוא עוצמה, שהוא כוח. הוא ילד אותך. אתה חושב להתיש את כוחו? אתה תצליח? מזה אנחנו לומדים כי מעשי ישראל מוסיפים כוח כביכול בגבורתו של מעלה. וזה סדר ההתעוררות לפי החוק. אשר המאציל, הקדוש ברוך הוא מאציל את האור לעולם, יתברך שמו, ישראל פועלים למטה במצוות שאנחנו עושים, כל עם ישראל, ומחזיקים כביכול את כוחו של הקדוש ברוך הוא למעלה. ואז הכוח שנתחזק למעלה, מראה הודו ומשיב לנו במשרתים העומדים על פקודת המעשים, תן להם שכר, תן להם פרנסה, תן להם גשמים, תן להם בנים, תן להם שלום, תן להם הצלחה. הרי שישראל הם העיקר לעומת המלאכים שהם לא יכולים לייצר טובה וברכה. אנחנו במעשינו, מעשים טובים שאנחנו עושים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הזכות הזאת לייצר טובה וברכה וטובה לכל העם שלנו וטובה לכל האנושות. אם כן, יש לנו ידיעה גדולה בדברי רבנו, שנשמת האדם חצובה מכיסא הכבוד, עליונה וגבוהה יותר מן המלאכים. ואמרו חז"ל, נשמה שנתתי בך, החיה אותה, תן לה את האוכל שלה, זה המצוות, תן לה מעשים טובים, שיהיה לה נשמה כוח לחיות. כך כתוב בגמרא במסכת תענית. תן לה צורכה וסיפוקה, מצוות ומעשים טובים, שהיא מן העליונים ונצרכת לקדושת האדם ויראתו, כי זה חלקה ונחלתה. כשאנחנו אומרים שהנשמה שלנו גבוהה מן המלאכים, היה צדיק אחד שהיה מתפלל חזן בראש השנה, ותוקע בשופר ואומר דרשה, הרב של הקהילה. לימים הוא הזקין, אמר לקהילה, אני לא יכול לבוא להיות חזן, אני לא יכול לבוא לתקוע, בני מחמדי הוא יתקע, והוא יהיה חזן. כשבראש השנה בבוקר אחרי התקיעות, אחרי התפילה, באו להגיד לרב, שנה טובה, חג שמח. הרב שואל אותם, נו, איך הייתה התפילה? אמרו לו, מאוד יפה, חזן יפה. ואיך היו התקיעות? היו, אומר להם הרב, מה היו? מה, תספרו לי מה היה. הרב הבין שהתפילות היו טובות, והתקיעות היו קצת לא כל כך טובות. אומר לו, אבא, הבן אומר לרב, לאביו, אבא, אני אומר
יהי רצון שיבואו מלאכים לצידי להעלות את התקיעות. איך שאני אומר את המילים האלה, עמדו לידי שני מלאכים, שרפי מעלה, גבוהים, עוצמתיים, אורות, אש. אבא, אני פחדתי, רעדתי, ולכן התקיעות היו. אומר לו אבא שלו, מה, אתה מפחד מהמלאכים? אתה הרי הזמנת אותם. זה דוגמה של סיפור קטן שיש אותו. מה זה מלאך? זה עוצמה גדולה מאוד. יהושע, הנביא, פגש מלאך, הוא השתחווה לו, הוא ראה שזה, עלנו אותם לצרינו, והשתחווה יהושע. מלאך זה דבר עצום, וקדושת הנשמה שלנו היא נסתרת, כי אנחנו עטופים בגוף שהוא אחור, אבל הנשמה גבוהה מן המלאכים. בעוצמה שלך יהודי, אתה יכול לבנות עולמות בשמיים, בכל מצווה שאתה עושה, בכל זיכוי הרבים שאתה עושה, בכל צדקה שאתה עושה, בכל תפילה שאתה עושה, בכל מחשבה טובה של אמונה בשם, אתה בונה עולמות. כי הנשמה שלך היא עוצמתית, היא גבוהה, יותר מהמלאכים. אין הנשמה אוהבת את העולם הזה כלל, אלא מואסת בו. אני אקריא קטע אחד בספר הזה, ואני אסיים את השיעור אחרי שאני אקריא. בספר דרך השם כותב רמח"ל, גזרה חוכמה העליונה, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא, שיהיה האדם מורכב משני ההופכים, נשמה שכלית וזכה, וגוף ארצי ואחור. כל אחד מהם יטה את האדם לצידו. הנשמה מטה אותנו לטובה, הגוף מטה אותנו חלילה לרעה. אם תגבר הנשמה, תתעלה ותעלה את הגוף איתה. והאדם ישתלם ויגיע לשלמות העתידה, ואם יניח האדם שינצח בו החומר, ישפל הגוף והנשמה תשפל עמו. עוד הוא כותב, אחר שהייתה הגזרה לאדם שלא יגיע לשלמות אחר המוות, רק אחר המוות, אומר הרמח"ל, יש גזרה נוספת שהנשמה כשהיותה בגוף בעולם הזה, היא לא נגלית כדבר עוצמתי, היא מצומצמת, היא קונה אומנם יקר שלמות על ידי המצוות, אבל זה לא נגלה, זה לא מזדהר בזוהר האמיתי. עד שיינתן לנשמה זכות להיגלות, לעלות לעולם הנשמות, זה לא בעיה של הנשמה, אומר הרמח"ל, כי מצד הגוף שמפריע לה לבטאות את עצמה. והיא תהיה כבושה, והיא לא מפשטת זוהריה, אבל כשאדם מת, הנשמה נפרדת מהגוף, זמן סביר שיהיה תיקון לגוף, והנשמה נמצאת בעולם הנשמות, כשיגיע הזמן של עולם הבא, אז הנשמה מצטרפת לגוף שהוא התנקה בינתיים, היא כבר קיבלה את העוצמה שלה האמיתית לפי גודלה האמיתי, וכך חיים בעזרת השם אנו ואתם ועם ישראל בעולם הבא לעד ולנצח נצחים.